חבר'ה, מספר 2. שחקן נבחרת ישראל והפועל תל אביב, סמל בהפועל תל אביב, פליקס חלפון. אני ושיה מזוהים הפועל תל אביב, והנה, לקחת אותי לנבחרת שלך בגולדסטאר, ואמרתי, אני חייב לסגור מעגל. מבחינתי, לפרוש אחרי גולדסטאר זה לסגור מעגל. הייתי בן אדם מדהים. חוויתי איתך את מה שחווית ביחד, תאמין לי, כל רגע ממה שקרה לך. ועשיתי לך אצבעות שתצא מזה, תצא מזה חזק ומחוזק, ובאמת יצאת ככה. אני אוהב אותך מאוד, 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 מאוד אוהב אותך. תודה, יאללה. באמת. אני לא... אני... אין דבר, אתה מתרגש, זה בסדר, פליקס. כשאני פה הגעתי לגולדסטאר, אני חושב על הילדות שלי. הן היו גאות בי בכל הדרך שלי בקריירה. הן ימשיכו להיות גאות בך, אל תדאג. לא באתי להוכיח שאני שחקן כדורגל. רציתי להוכיח שאני בן אדם. כמו שאייל אמר, אני הזדהיתי איתך בזמן שהזדהית איתי. כי אנחנו שנינו אנשים מוקרצים מחומר טוב. והתדמית שלנו נהרסה. נמאס לי ללכת ברחוב ושיצביעו עליי ויגידו, יזלזלו. אני רוצה שישימו על כף המאזניים מה הטוב ומה הרע, ויראו ש-90% טוב נמחקו לעומת כמה אחוזים לא טובים. זה שהגעתי לגולדסטאר, אני צריך להגיד תודה, סימן שאני במקום הנכון היום.